שלום חברים, כאן ישראל מישראל בודי. רציתי לדבר איתכם היום על שורפי שומן. דבר ראשון, לפני שאני מתחיל, חשוב לי להעביר, תמיד לפני שאתם בוחרים שורף שומן, תבדקו שיש לו אישור של משרד הבריאות, וכמובן שכל המרכיבים טבעיים וחוקיים. היום אנחנו נדבר על הליפוקאט של חברת פרו בודי. הליפוקאט בעצם מה שהוא עושה, דבר ראשון, יש לכם פה תה ירוק שהוא מגביר את קצב חילוף החומרים. ככל שקצב חילוף החומרים גובר יותר, ככה אתם שורפים יותר קלוריות במהלך היום. שרפתם יותר קלוריות, מן הסתם גם שרפתם יותר שומן. דבר שני שאני מאוד אוהב, יש לכם פה L-קרניטין בשילוב עם קופאין, שזה גורם לגוף לנייד שומן. מה זה אומר? אתם משתמשים בשומן כמקור אנרגיה. ואז בזמן פעילות ספורטיבית, לא משנה חדר כושר, הליכה, ריצה, הגוף מנצל את השומן לאנרגיה, ואתם שורפים הרבה יותר שומן במהלך הפעילות. חוץ מזה הוא גם נותן אנרגיה, ערנות, החום גוף עולה, אתם תרגישו שהדופק יעלה, שאתם מזיעים יותר, מרגישים אותו מהפעם הראשונה, המוצר עובד מעולה. עוד דבר שמאוד חשוב לי לציין, יש לו את כל התקנים של בקרה ואיכות, תקן GMP, כשרות, תקנים שהם ברמה הכי עולמית והכי גבוהה שיש. זהו להיום, ניתן להשיג את המוצר בכל אחת מרשתות של ישראל בודי, וכמובן ניתן גם להגיע להתייעץ בכל אחת מן הרשתות.